אוקיי, הדובר השני הערב הגיע אלינו מקלנסווה. רבותיי, יש לנו הרצאה מיוחדת ומרתקת. שווה להישאר, שווה לשמוע. הגיע אלינו מקלנסווה שבעמק חפר. זהו דוקטור סאבט אבו ראס, אשר לא מכבר נבחר למנכ"ל שותף של עמותת יוזמות קרן אברהם לקידום שילוב ושוויון בין יהודים וערבים. דוקטור אבו ראס הוא גיאוגרף פוליטי ומרצה במכללת ספיר. בתפקידו האחרון היה מנהל סניף הנגב של עדאללה, המרכז המשפטי לזכויות המיעוט הערבי בישראל. במסגרת זו עוסק בקידום זכויותיהם של הערבים הבדואים בנגב. בשנים האחרונות הוא משמש בהתנדבות כיושב ראש שותף של עמותת יד ביד לחינוך יהודי ערבי בישראל. בעבר שימש כמנהל סניף שתיל בנגב, כמנהל פרויקט אבו בסמה של הקרן החדשה לישראל והג'וינט לקידום כפרים בדואים שהוכרו בעשור האחרון. רגע, אמרתי לכם לסגור את הטלפונים, מה קורה פה? נשמע את דבריו על הנושא חברה משותפת ושוויונית. תודה שבאת אלינו אבו ראס, ובבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. האמת שאני מתרגש שאני סוף סוף נכנסתי למצודה. האמת שיש לי חבר שאני מכיר אותו מאוד, חברים לעשרות שנים, למדנו ביחד באוניברסיטת בן גוריון בנגב, קוראים לו סילבן שלום. אני מאוד אוהב אותו, וחבל שהוא ירד מהזירה הפוליטית בצורה כזאת, אבל אלה החיים. סילבן שלום. טוב, אני מקווה, טוב, בכל אופן, ידיד טוב שפעם מבטיח לי שיביא אותי לכאן, והנה יוסי הביא אותי. אז יוסי, תודה רבה על ההזמנה, אני שמח להיות כאן. בתור איש דיאלוג שמאמין בדיאלוג, דווקא עם אנשי הימין והמתנחלים וכל מי לא, לא שאני לא מדבר עם אנשי שמאל, אז כולם, אז אני ישבתי ודיברתי ונפגשתי אפילו בהזמנה של, שמעתם על הארגון של אם תרצו? אז באם תרצו הזמין אותי לדבר על חוק פרוור ועל הנגב ועל הבדואים, והלכתי ושמחתי לדבר, אבל להיות בגובה העריות אף פעם לא חשבתי, והנה ממש תודה רבה. האמת שהערב שמעתי דברים מאוד מאוד מעניינים מכבוד השר, וחבר שהוא לא כאן שישמע אותי, דברים מעניינים שרציתי לשמוע. אבל בכל זאת אני רוצה להגיד מראש כמה דברים. אז אני כל כך מסכים עם השר בנושא של המשטרה ושירות המשטרה, ואני רוצה לשבח את פועלו ואת הניסיון לעשות משהו. סוף סוף, אם עכשיו מגייסים 1,350 משטרה, כנראה שיש צורך, וחבל שלא עשו את זה לפני 10 שנים. כך שאני מסכים אותו, אני לא מסכים אותו ברוב הדברים הפוליטיים שהוא דיבר עליהם. מה לעשות? הוא דיבר וציטט, וגם אני התכוננתי לצטט את ז'בוטינסקי הערב. אבל שימו לב, אז אני מציע שני דברים בנושא של ז'בוטינסקי, כדי שאני לא אצטט ארוכות שהכנתי את הדברים. אז קודם כל, בואו נתמקד ברוח הדברים שז'בוטינסקי אמר. רוח הדברים. נכון, אולי אי אפשר לעשות כל דבר בדיוק מילולית כל דבר שכתב, אבל לפחות רוח הדברים ברורים. איפה רוח הדברים של ז'בוטינסקי ואיפה מדיניות ממשלת הליכוד היום? אני חושב שיש פער מאוד גדול. והצעה השנייה, אתם יודעים מה? ז'בוטינסקי איננו הלך, אז בואו נאמץ את מה שאומר ריבלין. הלו ריבלין, נשיא של המדינה שלנו, הוא תלמידו של ז'בוטינסקי, והוא אומר דברים מרתקים ומעניינים, וכן אכפת לו, אני מאמין שהוא כן רוצה בחיים הרבה יותר טובים ונורמליים לערבים ויהודים במדינה הזאת. אז אני לא אחזור ואצטט, ואני מיד רוצה לך, אביבה, איפה אביבה? אביבה, ערבים שורפים, ואני רוצה להציע לך לאתגר אותך. מה דעתך? אני רוצה להזמין אותך ליישוב שלי קלנסווה, את אנשי הליכוד. בואו תראו את המציאות, תכירו את המציאות, אולי... יישוב יפה וקורח.
לא, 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 קראת, לא, קראת, רוצה להפגיש אותך עם נשים, תשמעי את הבעיות של נשים אצלנו, תכיר את היישוב, מה הבעיות שלו. מה? יופי, אז בואו תארגנו, יוסי, אני מאוד אשמח שהם תרימו את הכפפה ותבואו לבקר בקלנסווה. קהווה ובקלאווה, אני יכול להבטיח לכם עליי. כן, כן, תבואו, תכירו. חברים, אני רוצה להגיד לכם סטטיסטיקה, רוב האזרחים היהודים בארץ עדיין לא ביקרו באף יישוב ערבי. נכון. יותר מ-50%. יפה, יפה. אז אני רוצה להגיד לכם, ולא רוצה להתכחש, יש לנו את הבעיות שלנו, חברים. יש לנו את הבעיות שלנו. ולא כל הערבים חכמים, כמו שלא כל היהודים חכמים. כאן דובר על חנין זועבי ועל פוליטיקאים. חברים, אין לאף אחד מונופול, לא על הטמטום ולא על הקיצוניות. גם ליהודים יש את המטומטמים שלהם וגם את הקיצוניים שלהם, אז גם לנו יש, אוקיי? אני חושב במקרה ואנשים נבחרים, אם זאת חנין זועבי, אם זה סמוטריץ' או אחרים, הדמוקרטיה הישראלית עדיין איתנה וחזקה, והיא צריכה להכיל דעות שינות ודעות אפילו קיצוניות לפי דעתי. אני גם הרבה דברים, אני הרבה בכנסת, ושמע דברים שלא נעימים לאוזן, ובכל זאת אני אומר, כנראה שככה משטר דמוקרטי צריך להיות ולהכיל את כולם. אני רוצה כאן להתייחס, לדבר על הדברים הטובים באמת, שהממשלה הזאת עשתה ולא ממשלת שמאל, ואחר כך לבקר את הממשלה, חברים. אז אני רוצה להגיד לכם שהנה הממשלה ב-30 בסוף השנה שעברה, ממש ביום האחרון, אימצה תוכנית כלכלית אדירה לפיתוח היישובים הערבים. תוכנית כלכלית של 5 שנים. אתם יודעים מה? לא הייתה שום ממשלה בישראל בעבר שהציעה ובאה עם תוכנית גרנדיוזית כזאת. אז אתם יודעים מה? כל הכבוד. צריך להגיד מילה טובה על ממשלת הליכוד הזה. אוקיי? אבל יש כל כך הרבה התניות וכל כך הרבה דברים, עד כדי כך שחברי הכנסת הערבים לא יודעים באמת, באמת לא יודעים, קודם כל כמה כסף. הנה, דובר על 15 מיליארד שקל, שמענו מכבוד השר על 9.5, 9, כן, ואני חושב שהחיפי החשובים של כלכלנים הערבים זה הרבה פחות מזה, אבל מה שחשוב, אנשים לא יודעים מאיפה הכסף יבוא. אבל יש רוח חדשה בממשלת ישראל, היא כן להשקיע כלכלית באוכלוסייה הערבית, וזה טוב. להשקיע, להפשיר קרקעות, ניסיון לפתור בעיות בקרקע ובתכנון. כי נאמרו כאן דברים מאוד מאוד, כאילו שערבים, אנשים שלא רוצים להתפתח או לא רוצים, ערבים מתים, והם דופקים על הדלת של הממשלות ישראל. בואו תדברו איתנו. אנחנו רוצים לדבר. האמת, אתם יודעים מה? עוד דבר שאני, אני לא מחסידיו של נתניהו, אני מודה ולא הצבעתי לו, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו טוב על נתניהו. בתולדות מדינת ישראל, ראש ממשלות ישראל לדורותיהם, מבן גוריון עד אחרון, עד זה היה אולמרט לפני נתניהו, נפגשו עם הנהגת האוכלוסייה הערבית 5 פעמים. זה ב-70 שנה, 68 שנים. 5 פעמים, ויודיע, וזה היה ברק, וזה היה אולמרט, וזה היה... היו כמה אנשים. אני יודע, טוב טוב, שנתניהו, הקיצוני, אוקיי? הספיק לשבת עם איימן עודה, ראש הרשימה המשותפת, 5 פעמים בשנה אחת. כמו שכל ראשי הממשלה ישבו. כך... מה זה? לא, לא, רחוקים, אנחנו יש פער. כן, אז אני רוצה להגיד, כן, יש נטייה לדבר, יש הידברות, יש דיאלוג, וזה מתחיל דווקא. כחלון, שהוא לא שייך לכם, כחלון ישב עם איימן עודי מעל ל-30 פעם כדי למצוא פתרונות כלכליות, כן, לחברה הערבית. אבל, אחרי שאמרתי את כל הדברים היפים האלה, אני רוצה להגיד לכם, האם אתם חושבים שהערבים, או דבר על כלכלה רק יקום על כלכלה. כלכלה וגזענות לא ילך ביחד. הגזענות בחברה הישראלית פושה. פושה, חברים. זה לא טוב, זה לא בריא לחברה הישראלית. מי שגזעני כנגד ערבי, אחר כך יהיה גזעני נגד אתיופי, אחר כך נגד מרוקאי, או בסופו של דבר יגיע לאשכנזי.
גזענות, אי אפשר לחלק גזענות. מי שגזעני בסוף, יהיה גזעני עד הסוף. הגזענות, הקריאות ששתקנו עליהם, של מוות לערבים בלה פמיליה בביתר ירושלים. הסתה, לא, אני לא בא ואומר שאין הסתה בחברה הערבית, גם בחברה הערבית יש הסתה, וצריך לטפל בה. ואני קורא למשטרת ישראל שכן לטפל בה. כן, אני לא עכשיו, אני אכנס מיד לכל הנושא של שיטור ומשטרה, כי זה דבר אכפת. האמת שיש בעיה עם המשטרה, בעיה מאוד מאוד רצינית. ולכן המשטרה פועלת עכשיו, מנסה לתקן את העוול שנעשה. השר, כבוד השר, הזכיר שיטור חסר, שיטור יתר. אני רוצה להגיד לכם דבר טוב על המשטרה. אם אישה ערבייה מרימה טלפון למשטרה ואומרת, בעלי סתר לי, סתר לי, המשטרה תוך רבע שעה היא ביישוב הערבי. וזה יפה. זה יפה. אבל עד כאן נגמרת העבודה של המשטרה. אני אישית, הרמתי כמה טלפונים, כמה פעמים למשטרת ישראל, יש יריות ליד הבית שלי, המשטרה לא הגיעה אפילו. לא מגיעה. אז אני אומר לכם, אולי מחסור שירותים, מחסור במשאבים, וזה השר מודה בזה עכשיו, אבל זה, לא רק זה. מה שחסר ליישובים הערבים זה לא רק משטרה, כמעט הכל חסר. אולי מישהו מכיר מכם הערים טייבי, טירה וקלנסווה, אוקיי? הערים בישראל, הידעתם שבערים האלה אין תחנת כיבוי אש אחד, אוקיי? ומאיפה הם מקבלים את שירותי כיבוי אש? מיישובים יהודים, סליחה? אז מקבלים מכוכב יאיר, מקבלים את זה מכפר יונה, מקבלים את זה מבת חפר, יישובים יהודים שהם כולם ביחד פחות מטייבה למשל, מבחינת מספר תושבים. אנחנו חלק מהמדינה הזאת, אנחנו אזרחים במדינה הזאת, וחשוב שנקבל את הכל כאזרחים. כן, מדובר על שוויון אזרחי, אנחנו כן רוצים שוויון אזרחי, אבל גם זה אין חברים, גם זה אין, ומתנים את זה, וגם כשאנחנו רוצים לתת, אז יש כל כך הרבה התניות. הנה השר דיבר על 1,300 שוטרים. אנחנו רוצים משטרה, אנחנו רוצים את השירות הזה, וקראנו בעבר, רוצים עוד משטרה, רוצים את השיטור הזה. יש לנו ויכוח על איזה שיטור אנחנו רוצים, נכון, יש את הוויכוח הזה. אנחנו רוצים את השיטור הזה כי, חברים, מאז אירועי אוקטובר בשנת 2000, 1,150 ערבים נהרגו על ידי ערבים. באלימות ופשיעה בתוך היישוב הערבי. ערבים הרגו ערבים. 1,150. זה מספר גודל של מלחמה עם כל כך הרבה הרוגים. אוקיי? זה דבר מדהים. אנחנו קראנו, וראש הממשלה נתניהו, לפני 5 שנים, והכל אפילו מוקלט, אנחנו קראנו, בואו תיכנסו ליישובים הערבים, תאספו את הנשק הבלתי חוקי. ויש נשק בלתי חוקי. מצדי שיאספו גם את הנשק החוקי. אוקיי? תאספו את זה, כי זה פוגע בנו קודם כל. פוגע בנו, ואנחנו, ויש חבורות פשיעה, ושימו לב למה שקורה לפעמים. הנה, אני לא יודע, אני חי ביישוב ערבי, אתם לא יכולים להרגיש בזה. כאשר המשטרה משקיעה מאמצים כבירים ואדירים כדי למגר כנופיות ומשפחות פשע בנתניה למשל. אתם יודעים מה? אז אין פשיעה היום בנתניה, משפחת אברג'יל כמעט חוסלה, אבל הדגי רקק של המשפחה הזאת עברו ליישובים ערבים. הם פועלים מיישובים ערבים עכשיו. שם יש חממה יותר, יש חממה של פשיעה, ומשם פועלת ומתחילה עדיין לגבות דמי חסות בכל מיני יישובים ערבים ויהודים. אני רוצה להגיד שהנושא המרכזי שהמשטרה הולכת לטפל בו, לצערי הרב, הוא כמו שאמר, בצורה מסוימת, כמו שאמר כבוד השר, זה אכיפה וסדר. לא שאני נגד אכיפה וסדר. רוצים אכיפה ורוצים סדר. אבל חברים, אי אפשר אכיפה וסדר בלי לפתור, לראות את הבעיות. מאיפה בעיה בא האי סדר? בנייה בלתי חוקית? כן. מי שבונה בנייה בלתי חוקית צריך לטפל בו. אבל צריך לשאול את עצמנו, למה יש בנייה בלתי חוקית ביישובים ערבים? מה, ערבי נולד, אני נולדתי. ישר רוצה ללכת ומאמין שאני צריך לעבור על החוק? לא, חברים. כאשר עיר כמו קלנסווה, עיר בלי תוכנית מתאר עד היום, התחילו בהכנת תוכנית מתאר לעיר שלי
ב-2003, ובחרו בי יועץ קהילתי, יועץ לשיתוף הציבור בתכנון. ב-2003, היעד של תוכנית המתאר זה 2020, אוקיי? אנחנו ב-2016, והיעד עוד 4 שנים, עדיין תוכנית המתאר לא מאושרת. יותר מזה חברים, בואו אני רוצה לקחת אתכם לקלנסווה כדי שתראו, מי עומד ביור, מי הוא יור ועדת התכנון הבנייה המקומית בקלנסווה? פקיד יהודי שהוא אחראי על הכל. בבקשה תכניס משטרה, תעשה משהו, אבל לפני שתכניס משטרה, תן רישיונות היתרי בנייה לאנשים. לא יכול להיות שבשנה שלמה, כל רק 10 היתרי בנייה מונפקים, מנפיקים רק 10 היתרי בנייה וזהו, לכל השנה. אז אנשים נאלצים לבנות בנייה בלתי חוקית. אני לא מגן על בנייה בלתי חוקית ולא רוצה שתבינו אותה. אבל קודם כל צריך לפתור בעיות תכנוניות, וצריך לתת כוח לראש העיר, ואז צריך להרוס לכל מי שבונה באופן לא חוקי. אבל לבוא עכשיו ולהגיד, המשטרה תיכנס, אוקיי? ותהרוס וסדר, חוק וסדר. אני מאוד רוצה שביישוב שלי יהיה חוק וסדר, אבל חוק וסדר על ידי דיאלוג קודם כל, להזהיר את האנשים, לדבר עם ראש העיר. לכן אנחנו בנושא הזה בקרן אברהם, שעוזרים המון למשטרה. אני אומר לכם, חבל שהשר יצא, הוא הבטיח פגישה, ואני מאמין שהפגישה הזאת תתקיים. אנחנו כל הזמן עבדנו עם המשטרה, כבר 10 שנים עובדים עם המשטרה, בהדרכות למשטרה, אפילו לקחנו את הקצונה הבחירה לחוץ לארץ, ללמוד מניסיותיהם של חברות שסועות, חברות עם בעיות, שיטור מול מיעוטים, וכל הדבר הזה, ואנחנו בקשר טוב עם המשטרה. אני חושב שהיום אנחנו היינו מאוד רוצים להמשיך בזה, ולראות, אנחנו נציע לשר, אנחנו לא רק שיש לנו ניסיון ויש לנו חומר בנושא הזה, אלא אנחנו בקשר מאוד טוב עם הנהגה הערבית, עם ראשי הרשויות, ואנחנו רוצים שוב לחדש את הקשר, לחזק את הדיאלוג בין המשטרה לבין ההנהגה של האוכלוסייה הערבית. אנחנו מקיימים שבוע הבא ראונד טייבל, שולחן עגול בנצרת, של מומחים, יהודים וערבים, לבדוק ביחד איך מייעלים את עבודת המשטרה, מה הערבים רוצים מהמשטרה ומה המשטרה רוצה מהערבים. אני אומר לכם שיש נכונות מאוד גדולה היום בקרב הנהגה הערבית לעבוד עם המשטרה. פעם היה ויכוח על הנושא הזה. אני מסכים שיש אי אמון במשטרה בחברה הערבית. יש כל מיני סיבות שאני לא רוצה להיכנס לזה. אבל אפשר להקים ועדות מייעצות, ראש הרשות, חברי המועצה, אנשי מקצוע, אוקיי? לעבוד מול מפקד התחנה ועם אחרים, צוות שלו, וישתפו פעולה לפתור את הבעיות האלה. אנחנו זקוקים לשירות הזה. אני רוצה לסיים, אתה רוצה שאני אסיים, אני יודע. אוקיי, השר לקח לנו את כל הזמן שלנו. כשאני אומר, חברים, צריך להבין אותנו, מה לעשות, אנחנו ערבים, ויש לנו תרבות שונה. אוקיי? אני לא אומר שצריך לחוקק חוק לערבים, אבל יש מה שנקרא, הנה בקמפוסים באוניברסיטאות, אנחנו מנסים להעביר מה שנקרא כשירות תרבותית. תבינו אותנו שאנחנו אומרים, יש בעיה מהמשטרה. המשטרה בישראל היא קצת שונה ממשטרות בעולם. מה לעשות בגלל הסכסוך הלאומי, השיטור בישראל הוא גם ביטחוני, הוא לא רק אזרחי, אוקיי? אז הנה אתן לכם דוגמה אישית. הנה אני עומד בפניכם, האחיין שלי הוא היום קצין בלהב. אתם יודעים מה זה להב? כן, הוא קצין בכיר אפילו בלהב. בחור ששירת אפילו במשמר הגבול, אוקיי? הוא הגיע למשטרה, התחיל כשוטר סיור במשטרה. אני יודע, אחותי, אמא שלו יודעת שהוא משרת בתחנת שפרעם. יום שישי אחד, אמא שלו נוסעת לירושלים לאל-אקצא להתפלל. אוקיי? ומי עוצר אותה בשער ומונע ממנה להתפלל? הבן שלה. היא פשוט התעלפה במקום. הבן שלה צריך למנוע ממנה ונשים אחרות מלכנס לאל-אקצא, כי הוא קיבל הוראה ששעה מסוימת היא רק ליהודים, הוא קיבל גיל מסוים הוא רק לאנשים. יש לנו בעיה, יש מורכבות בעבודת המשטרה.
שיטור, מה שנקרא שיטור אזרחי, שיטור שמקובל עלינו, שיכול להבין את הסייקי שלנו, את הבעיות שלנו, אהלן וסהלן. אני בעד שוטרים ערבים, אבל גם שוטרים ערבים צריכים לדעת. כאן עלתה שאלה אם שוטר ערבי יכול לחזור ולעצור. אז השוטר הערבי יעבוד ביישוב אחר, לא ביישוב שלו. אפשר לפתור כל בעיה. מה שאנחנו צריכים זה דיאלוג עם המשטרה. אנחנו משתים יד, יש לנו את הניסיון ויש לנו את הרצון, אוקיי? לעבוד עם המשטרה. תודה רבה לכם. תודה רבה לדוקטור סאבט אבו ראס. אני רוצה להגיד לך שיש לי בת שחיה בבחן. אוקיי, וואו. ואני מפעם לפעם אוכל חומוס וטחינה מצוינים בקלנסואה. זה נכון, יש דבר כזה. היה שבזה מסתכל כל הדיאלוג. זה הדיאלוג על חומוס. זה הדיאלוג שהיה. אני רוצה להעניק לדוקטור סאבט אבו ראס את התרגום העברי החדש של שמשון. שהוא יקרא קצת ז'בוטינסקי במיטבו. אשמח מאוד. ועוד כמה פריטים. ז'בוטינסקי אמר כל כך דברים כל כך הרבה יפים. חבל, חבל שבמציאות לא מאמצים אותו. תודה רבה. תודה רבה על הדברים שלך, למדנו רבות ושמענו כל...